שלום לכם וברוכים הבאים לספרייה הלאומית שבגבעת רם בירושלים. כאן שמורים כמעט כל אוצרות התרבות שלנו. הפעם אני רוצה לספר לכם 3 דברים שלא ידעתם על מפות. אנחנו נמצאים באוסף המפות על שם ערן לאור בספרייה, ואני אוחז בידי את אחת המפות המפורסמות ביותר שנמצאות בספרייה, מפת העולם של בונטינג. המפה במקורה מ-1581, העותק שבידיי הודפס ב-1585, יש מקום לשער שבאותה שנה הוא גם נצבע. שימו לב למפה הזאת, צורת העולם כצורת עלה טילטן משולש, לא בכדי, זה חלק מסמלה של העיר הנובר, שבונטינג הגיע ממנה. במרכז הטילטן נמצאת ירושלים, שהרי היא מרכז העולם, ו3 היבשות סביבה, אירופה, אסיה ואפריקה. אמריקה היבשת לא ממש חשובה, היא מופיעה בשולי המפה. מלמעלה אנחנו רואים קצת אנגליה, קצת סקנדינביה, אוסטרליה, הס מלהזכיר פשוט, לא ידעו שהיא קיימת. מה שכן ידעו זה שהים האדום הוא באמת אדום, ולכן כך צבעו אותו. בונטינג לא ממש ראה את הים האדום, הוא לא ראה גם את חלק מן הערים שהוא מציין על המפה. שימו לב שבאירופה רק את רומא, באסיה כבר כמה ערים. הוא דמיין את העולם, לפי קריאה, בכתבי קודש. עוד מישהו שלא ראה ממש את המקומות שהוא סרטט, אבל זה לא הפריע לו לסרטט מפות מרהיבות, הוא הקרטוגרף ההולנדי כריסטיאן ואן אדריקם, שב-1584 מצייר מפה של ירושלים, ותראו כמה אירופית היא. יש בלוקים יפים שמסודרים, וכל החבר'ה מההיסטוריה של ירושלים אכן נמצאים במפה. הנה בת שבע מתרחצת על הגג ליד ארמון דוד המלך. הנה ישו בוויה דולורוזה, הנה ישו גם מחוץ לוויה דולורוזה. שלמה יושב על כס המשפט הנשקף אל בית המקדש. בקיצור, ירושלים על כל תקופותיה במפה אחת. תנו לי לקחת אתכם פחות או יותר 300 שנה קדימה. ירושלים ממעוף הציפור, שנת 1873. מי שהכין את המפה המרתקת הזאת הוא סטפן אילש, ובעצם יש כאן בעיה לוגית. ירושלים מצוירת מדרום מערב מנקודת מבט מאוד גבוהה שאינה קיימת בטבע. לא סביר להניח שהוא עף על ציפור וצייר, אז איך הוא ראה אותה? בניגוד לקודמים, סטפן אילש באמת ראה את ירושלים, הוא באמת היה בירושלים, הוא הכין מודל מפורט של ירושלים לתערוכה הבינלאומית בווינה ב-1873, ואת המודל הזה הוא גם צייר. וגם, וזה מה שחמוד במפות, אפשר לתפוס את התרמיות הקטנות, הצללים במפה של אילש נוטים דרומה. וזה, גבירותיי ורבותיי, לחלוטין לא הגיוני, שהרי אנחנו, הירושלמים, נמצאים בחצי הצפוני של כדור הארץ. ואנחנו נמצאים גם כאן, בספרייה הלאומית בגבעת רם, מחכים לכם עם עוד פלאי פלאות. תבואו, יהיה כיף.